אז אני עכשיו בדרך לתחנת שדרות, תחנת משטרת שדרות, כדי לראות את כל התופת ואת כל הזוועות שהם עשו. אז אני פה בגן הגבורה והזיכרון, זה די מרגש וגם די מאכזב, עצוב כאילו, וזה בגדול. וינה מיגונית שגם רשום בה הרבה אנשים שמתו, לצערנו הרב. כמו שאתם לראות, זה הקיר, די עצוב להיות פה. פה הנופלים שנפלו בקרב בשדרות, וגם פה יש חלק מהנופלים. זהו קיר ההנצחה לזכר ה-7 באוקטובר, שדרות תחת מתקפה והקרב בשדרות. זה מצבת זיכרון, זה ממש לבנה לזכרם הנופלים, יהי זכרם ברוך. במוצאי יהלום, אז אנחנו זכינו ליהלום, הוא גם מהלוחמים שנלחמו ונפגעו בקרבות ביום של שמחת תורה וההרס של השכונה. זה מרגיש כאילו זה אינסופי, זוועה מה שהלך פה. איזה מעציב זה שכל כך הרבה אנשים חפים מפשע מתו על לא עוול בכפם רק בגלל שהם יהודים. זה מאוד מעציב את הנפש, וכאילו העיניים מסתכלות אבל המוח לא מעכל, אפילו עכשיו אחרי שנתיים. זה באמת עצוב. תורן לזכרם, הנה עמוד של זה, של כל הנופלים. הנה גם שם יש לזכרם. הנה מבט יותר טוב אל הקיר, קיר ההנצחה. שהם ינקום דמם. העמודים לזכרם. זה באמת לא יאומן מה שעשו פה. יהי זכרם ברוך. מי שלא היה בנובה או בכפר עזה ובאמת רוצה לראות ולא עכשיו ללכת, כי אולי זה יהיה לו יותר קשה, הסטורים שלי אולי יכולים להיות קשים בשלושה ימים הבאים, אבל זו האמת, ובסטורי הבא זה כנראה או בכפר עזה או בנובה.